אם ספגתם נזק כלכלי במהלך מבצע שומר החומות וחשבתם שהממשלה תזדרז לפצות אתכם, הדיון היום בוועדת הכספים הוכיח שזה לא באמת המצב. ההצעה שרשות המיסים הניחה על השולחן להגדיל את טווח הפיצויים מעד 7 קילומטרים מרצועת עזה עד ל-40 קילומטרים לא סיפקה את חברי הכנסת. יש מעל 40 קילומטר, שזה סיפור בפני עצמו. וצריך לראות, אני אמרתי, לפחות תבואו עם איזו הצעה לגבי הנושא הזה שאנחנו מדברים מיד אחרי הקורונה, עם כל מה שנלווה לעניין. כצפוי, הפוליטיקאים חברי הוועדה ביקשו להגדיל את הפיצויים עוד יותר, יותר מאשר בכל מלחמה אחרת. אולי זה בגלל שהרקטות של חמאס הגיעו הפעם רחוק יותר, אולי זה בגלל המהומות בערים המעורבות, ואולי בגלל שהם מריחים בחירות. הם פתאום, ברגע אחד, אותה מסעדה הכינה את עצמה לאירוע בערב, יש רקטה, זרקו את כל האוכל, היו צריכים לשלם שכר לעובדים שהגיעו באותו הערב, ואחר כך גם 10 ימים קדימה הלך להם כל המחזור. צריך למצוא את הפתרון, גם לפצות אותם. וזה לא משנה אם זה ב-41 קילומטר, או 45 קילומטר, או 35 קילומטר. נציגי רשות המיסים היו פחות אופטימיים בנוגע להיתכנות הכלכלית של הגדלת הטווח אל מעבר ל-40 קילומטר מרצועת עזה, וגם הטילו ספק בצורך האמיתי לעשות את זה. צריך לזכור שמ-2006, במצבים שאמרתי לכם, מלבנון השנייה, זה התהליך שנתנו ולא פרצנו אותו, ואני לפחות זוכר שהייתי בוועדות כאלה מאז, ותמיד עלה העניין של בין 40 ל-80, תמיד. גם יושב ראש הוועדה משה גפני, שביקש מרשות המיסים לשפר את מתווה הפיצוי, הטיל ספק ביכולת של מישהו לקבל החלטות כלכליות בוואקום הפוליטי. אין שרים, שרים מתחלפים, והפקידים עושים כרצונם, עושים מה שנוח להם. בסופו של דבר, בגלל שלכל הפוליטיקאים יש אינטרס לאשר מתווה פיצויים מוגדל כלשהו, סביר להניח שתימצא פשרה בין רשות המיסים לבין ועדת הכספים. ועדיין, לא בטוח שרק בגלל שחמאס הגדילו את טווח הרקטות, יש סיבה לפצות עסקים גם ברמת גן ובתל אביב.